הצעדים הראשונים שלי והכניסה שלי לעולם המחשב זה בזכות המחשב שקיבלתי מקרן אתנה. אני משתמשת בו, אני הולכת איתו ועדיין נושאת אותו בתוך התיק שכתוב קרן אתנה. משם התחיל המהפך שלי. התפקיד של המורה והמורה השתנה בשנים האחרונות, והיה נכון לגשר על הפער הזה. זה פער שניתן לגשר עליו, שלא רק לתת מחשבים, אבל לתת הכשרה, איזשהו ארגז כלים דיגיטלי למורות. Teachers take care of our most important resource, our children. Work with the necessary equipment makes a huge difference. It provides them with all kinds of beautiful opportunities. אני קיבלתי מקרן אתנה ארגז כלים וגם השתלמות של 120 שעות, שזה עוזר לנו להשתמש נכון במחשב וגם 3 שנות אחריות. לדעתי זה כל כך חשוב שנתנו למורה שלי מחשב נייד, מכיוון שלפעמים יכולים המחשב נייד שבבית ספר דפוסים ואין זמן, יש את המחשב שלה הפרטי שיכולה לקחת אותו לבית ולא רצה ומחפשת. זה עולם שהילדים נולדו אליו. אי אפשר לנתק את זה מתוך החינוך. ומתוך בתי הספר. מלמעל מתעלים למחשב, דס בקונחס. בזכות המחשב שיש למורה שלי, למדתי הרבה דברים חדשים על המחשב שבכלל לא ידעתי שקיימים, ואני יודעת שאני אצליח בעתיד. כל הזמן אני משתמשת במחשב, אני חושבת שזה הכלי הכי נכון להקרין את הספר הדיגיטלי מולם. זה שימוש ומיצוי של העולם הטכנולוגי, להגיע לעולמות שלמים, חדשים ומיוחדים, בכל העולם החינוכי. בעיניי זה פשוט דבר מדהים. קרן אתנה ידעה לתת את האייפד למורים של החינוך המיוחד, והמכשיר המיוחד הזה זה בעצם מה שפתח לעידן את הצוהר להיות חלק מכולנו. עידן לא מדבר, ואין לו גם שום דרך היה לתקשר איתנו. זאת אומרת, אחרי 9.5 שנים בעצם שאין לנו שום תקשורת איתו, האייפד היה כלי שאיתו גילינו שאפשר לדבר איתו ולתקשר איתו. הבנו שבעצם יודע ושומע הכל. אם לא היה אייפד, לא הייתי יכול להביע את הרגש שלי. יש טכנולוגיה, אז למה לא להשתמש בזה? פשוט מגלה עולם ומלואו דרך האייפד. האייפד נותן להם את האפשרות לגשר על פערים, כמו למשל מוגבלות ראייה, שאפשר בעצם להגדיל או להזיז, או למשל מוגבלות בתנועה, שמאוד קשה לילדים עם מוגבלות מסוימת לכתוב. יש לנו את יאיר בעצם לפני החשיפה שלו לאייפד ואחרי החשיפה, וזה שני ילדים שונים כמעט לגמרי. קרן אתנה קודם כל נותנת הזדמנות, כי אני לא הייתי הולכת וקונה אייפד כי אין לי איך לממן את זה. ביחד עם זה אנחנו בעצם מייצרים סביבה חינוכית שהיא בעצם חדשה לגמרי. די הפך את העולם של החינוך. אמא ואבא, בעזרת הטכנולוגיה, מגלים שהבן והבת שלהם יש להם עולם מקסים שבא לידי ביטוי, אפשר לתקשר איתם, והם מתקשרים איתך. לחינוך מיוחד אייפדים זה כמו אוויר לנשימה ויותר מאוויר לנשימה. זה התקשורת של הילדים האלה עם העולם. ילד שלא מדבר, לא מפנה לנו אפילו מבט, התחלנו להקליד איתו באמצעות האייפד, ופשוט גילינו שם עולם שלם שהוא כותב על רגשות. פתאום יש איזשהו שיח שלם, גם במילה. אפשר להבין מה קורה עם הילד. ברגע שאתה מביא את האייפד לתוך הלמידה, יש פתאום מתעוררת איזושהי מוטיבציה פנימית של תלמידים שאנחנו לא ראינו אותה בעצם לפני כן. פתאום יש איזה ניצוץ בעיניים והתלמיד מתעורר ובא לו פתאום ללמוד. האייפדים, המחשבים, הצליחו להוכיח לנו זה שהילדים שלנו מסוגלים להרבה יותר ממה שנראה לעין. קרן אתנה זה לא רק גוף שנותן והולך, קרן אתנה זה לב. מישהו שמגיע באמת עם רצון לעזור לילדים האלה להוציא את העולם הפנימי שלהם החוצה. וכל הזמן מתעניינים, וכל הזמן שואלים, ויש לנו קשר מדהים איתם.